שלום לכולם, הפעם אני רוצה להשיב לשאלה מה צריך לעשות בן אדם כאשר הוא מרגיש שמרוב שאלות הוא עומד להשתגע. מה זאת אומרת? בן אדם שמחפש את עצמו, הרבה פעמים מה שהוא עושה הוא בעצם מתחיל לשאול שאלות, מנסה להבין מי אני, מה אני רוצה, למה אני חי, מה התכלית, יש סיבה לכל דבר, אין סיבה לכל דבר, מה קורה כאן? ולפעמים האדם מרוב שאלות מתחיל להרגיש לחצי, מרגיש שהוא ממש עומד לצאת מדעתו ולהשתגע. והשאלה היא זה בעצם מה עושים, איך מתמודדים עם לחץ נפשי והפחד של האדם להשתגע מרוב שאלות. והתשובה לשאלה הזאת היא כדלקמן. לאדם יש בחירה חופשית והשלמות, ומי שרוצה להרגיש טוב, כשאדם שואל שאלות זה נובע מכך שהוא רוצה להרגיש טוב. ובעצם מה שאני רוצה לומר, שמי שלא ישאל שום שאלה גם ירגיש טוב, בדיוק כמו מי שישאל את כל השאלות האפשריות. זאת אומרת, מי שישאל את כל האפשריות, את כל השאלות האפשריות, ומי שלא ישאל שום שאלה, שניהם ירגישו טוב באותה מידה. העניין זה האם תהיה עד הקצה או לא. מה שאני בעצם בא לומר, כאשר האדם שמתחיל לשאול שאלות ומרגיש רע מכך שהוא שואל שאלות, יש לו בחירה חופשית. אפשרות אחת זה להמשיך לשאול שאלות אבל לא עד הסוף ולהמשיך לסבול. זאת אפשרות א'. אפשרות א', תמשיך לשאול שאלות בקצב האישי שלך ותסבול בקצב האישי שלך. זאת אפשרות ראשונה שאתה יכול לבחור אותה. אפשרות שנייה, מעכשיו אתה לא שואל יותר שום שאלה בשום נושא בעולם. שום שאלה. אתה הולך ברחוב, נופל לך אבן על הראש, אתה לא שואל למה. אל תשאל יותר שום שאלה בשום נושא בעולם. אל תשאל למה אני חי, אל תשאל מה תכלית החיים, אל תשאל מה טוב, אל תשאל מה רע, אל תשאל מה אתה רוצה, אל תשאל כלום. פשוט תחשוב שאתה לא קיים. אין לך שום שאלה, תהיה קיים כמו אבן. אל תשאל שום שאלה. אם תצליח לעשות את זה, גם כן יהיה לך טוב באותו מידה. יהיה לך טוב בשלמות. אפשרות נוספת, אם השאלות גורמות לך להרגיש רע, ואתה לא רוצה לבחור את האפשרות של לא לשאול בכלל, ואתה לא רוצה להישאר במצב הקיים שבו גם יש לך שאלות עם תשובות וגם שאלות בלי תשובות, ואז אתה בלחצים. האפשרות האחרת היא, זה בעצם, אוקיי, אם הסתבכת עם שאלות, מה שאתה עכשיו צריך לעשות זה להעלות הילוך ולהתחיל לשאול עוד יותר שאלות, שאלות יותר רציניות, שאלות יותר עמוקות. וכפי שהסברתי יותר מפעם אחת, השלמות נמצאת כאשר האדם מבין את המציאות. אם תבין את החיים, תבין מה רוצים ממך, תבין למה אתה חי, מה תכלית החיים, מה קורה, מה אתה רוצה, מה אתה לא רוצה, למה קורה משהו שאני לא רוצה, למה אני רוצה דברים שלא קיימים. אם תבין, בן אדם יבין את הדברים האלה, יהיה לו טוב. רק אם הוא יבין אותם, הוא לא צריך שום דבר מעבר ללהבין. ואיך בן אדם יכול להבין? איך בן אדם יכול למצוא ידע? על ידי שאלות. אם תשאל שאלה, תקבל תשובה. אתה שואל שאלה, מחזירים לך תשובה. והשאלה והתשובה האלה יוצרות ידע, והידיעה הזאת יוצרת אצלך הבנה. וכדי שהאדם יגיע להבנה של המציאות, לשם כך הוא צריך לשאול שאלות, כי איך תגיע להבנת המציאות בלי לשאול שאלות? כי רק השאלה יוצרת אצלך את האפשרות. אי אפשר לתת לבן אדם מידע בלי שהוא שואל שאלה, כי אם אתה לא, כי, או בוא נחדד יותר מזה, אפשר לתת לבן אדם מידע בלי שהוא ישאל שאלה, אבל השאלה חייבת להיות קיימת בתוכו, כדי שהוא יוכל להבין את המידע. כי אם בתוכו לא קיימת השאלה, אם בתוכו אין את הרצון להבין, הוא לא יוכל להבין את מה שאמרו לו. נגיד שאומרים לבן אדם, אתה יודע, מחר ירד גשם. נתנו לו מידע, אבל השאלה מה יקרה מחר כבר הייתה קיימת בתוכו, גם אם הוא לא שאל אותה. בכל מקרה, בשביל לתת מידע חייבת שתהיה שאלה. וכאשר אדם מוציא החוץ את השאלה, הסיכוי שלו לקבל את התשובה ולקבל עוד מידע גדול יותר. והעניין הוא שהדרך של הסבל לחסום את האדם ולהשאיר אותו בסבל, זה על ידי שהוא מפחיד אותו מכך שהוא ירגיש רע מהשאלות. כי לפעמים השאלות כל כך מלחיצות את האדם, שאדם מרגיש שהוא ממש עומד להשתגע מרוב שאלות, הוא ממש מקבל סחרחורת. עד כדי כך שיש מצבים שאדם מרוב שאלות מתעייף, כאילו שהוא עבד בבניין, עבד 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 והתעייף. האדם מרוב שאלות מתעייף ונרדם מרוב שאלות, מרוב המאמץ האינטלקטואלי של השאלות. והשאלות עושות לאדם סחרחורת. יש סיבה, אין סיבה, יש תכלית, אין תכלית, אני רוצה את זה, אני לא רוצה את זה, זה טוב, זה רע, יש או אין. כל הדואליות הזה של יש אין, זה אחד או לא אחד, זה כל הדברים האלה ממש משבשים לאדם את המחשבה עד שאדם עומד להשתגע. והעניין הוא שהאמת היא קיימת. מה זאת אומרת האמת היא קיימת? זאת אומרת, כשאדם שואל את עצמו שאלה, הוא חייב לזכור שקיימת אמת כלשהי. וקיימת אמת כלשהי פירושו שנגיד שיש לאדם שאלה, האם יש תכלית לחיים או אין תכלית לחיים. הרי מצד האמת, או שיש תכלית לחיים,
או שאין תכלית לחיים, או שגם יש וגם אין, או שנניח שתי התשובות נכונות, או ששתי התשובות לא נכונות, אבל אמת כלשהי קיימת. ועכשיו בעצם הסברתי שאמת כלשהי קיימת, זה לא דווקא שזה או זה או זה. אמת כלשהי קיימת, פירושו יכול להיות ששתי התשובות נכונות, או פירושו יכול להיות ששתי התשובות לא נכונות. זה לא משנה, אבל בסופו של דבר קיימת איזה משהו, כאילו בסופו של דבר או שיש או שאין, או שגם יש וגם אין, או משהו בסופו של דבר קיים. והאדם צריך לזכור שהשלמות נמצאת כאשר האדם יגיע אל האמת, כי כאשר האדם, כל זמן שהאדם לא יגיע להבנה שלמה של המציאות, תמיד השאלות המשיכו להציג לו, כמו אדם רעב שלא משנה מה שהוא יעשה, תמיד הרעב המשיך להציג לו. והראון הוא שכל זמן שאדם לא יקבל תשובה חד משמעית וברורה שאין אפשרות ללכת אחרת ממנה, תמיד יהיו לאדם שאלות, והאדם פשוט צריך לא לפחד מלשאול שאלות. ואם האדם מרגיש לחץ מכך שהוא שואל שאלות, אז אמרנו, דבר ראשון, אתה יכול להפסיק לשאול שאלות ותרגיש טוב באותו מידה. דבר שני, אתה יכול להמשיך לשאול את אותו שאלות שאתה שואל ולהמשיך להרגיש רע באותו מידה. דבר נוסף, אתה יכול, אם אתה אומר, לא, אני לא לשאול בכלל, אני לא יכול, ולהישאר במצב הקיים, אני לא רוצה. אז התשובה של מה שאתה צריך לעשות, זה מעכשיו להתחיל לשאול עוד יותר שאלות. פשוט, תנסה לחקור את השורש של השאלה, תנסה לנסות להבין מה הדבר שעלה מבוסס את השאלה, ממה נובע הפחד עצמו, מה השורש של השאלה, מה הנחת היסוד שעלה מבוסס את השאלה, כי כל שאלה מבוססת על משהו. זאת אומרת, כל שאלה בעולם מבוססת על הנחת יסוד כלשהי. אי אפשר לשאול שום שאלה בעולם בלי שתהיה הנחת יסוד כלשהי. ואני אתן ממש בחצי משפט, הנחת היסוד של כל השאלות בעולם זה הדואליות, זה הנפרדות. אי אפשר לשאול שום שאלה בלי שיהיה לך כמה אפשרויות לתשובה. אם הייתה רק תשובה אחת או רק אפשרות אחת, לא הייתה שום שאלה. בשביל שתהיה שאלה חייבת להיות נפרדות. ועיקר הדבר שבו בן אדם צריך להתמקד כאשר הוא מחפש תשובות לשאלות, זה לנסות לבדוק האם באמת הדבר הזה שונה. נגיד שבן אדם שואל את עצמו האם יש תכלית או אין תכלית, האם יש דבר כזה או אין דבר כזה. בן אדם צריך לשאול את עצמו האם בכלל יש הבדל בין תכלית לאין תכלית, האם בכלל יש הבדל בין סיבה ללא סיבה, האם בכלל יש הבדל בין רוצה ללא רוצה, האם בכלל יש הבדל בין בחירה לאין בחירה. בן אדם צריך פשוט לנסות לחקור את השורש של השאלות, האם בכלל יש הבדל בין הדברים האלה. ומי שיחפש מספיק טוב את האמת, בסופו של דבר הוא יגלה שהכל אחד ממש, ואז ממילא לא תהיה לו שאלה, כי אין כבר אפשרות לשאול, כי זה אחד ממש. אבל בכל מקרה, לגבי הנושא של הפחד של האדם מלהשתגע, האדם צריך לא לפחד. עוד פעם, אם אתה מפחד, אתה יכול להפסיק לשאול שאלות בכלל. אבל אם אתה, אין לך ברירה, אז פשוט אל תפחד. אל תפחד לשאול שאלות, אדרבה, תתחיל לשאול עוד יותר שאלות. תשאל את עצמך, למה אני מפחד? אתה מפחד? יפה מאוד. זה עכשיו ההזדמנות לשאול את השאלה הכי מרכזית. למה אני מפחד להשתגע? מה הסיבה? מה אכפת לי שאני אשתגע? מה מפחיד בן אדם כל כך בלהשתגע? בן אדם פשוט צריך לחקור עם עצמו ולגלות מה הסיבה שבגללה הוא כל כך מפחד להשתגע? מה הסיבה שבגללה הוא כל כך חרד? וביציאה מגיהנום יש ערימות של שאלות וערימות של פחדים, כי כל שאלה זה כמו לעורר את המתים. בן אדם מפחד לשאול שאלה, הוא לא רוצה לעורר את המתים, הוא לא רוצה לפתוח תיבת פנדורה, הוא לא רוצה להגיע למצבים, לתשובות שהוא לא רוצה לדעת אותם. והאדם אסור לו לפחד, הוא צריך להגיד, אני הולך על האמת בכל מחיר, והיא מה? יהיה לי טוב, יהיה לי רע, אני אשתגע, אני אהיה נורמלי, לא משנה מה יקרה. אני רוצה את האמת ורק את האמת ואת כל האמת. וכאשר בן אדם באמת הולך עד הסוף ולא מפחד ושואל את כל השאלות, בסופו של דבר הוא מגלה שאין בכלל שום שאלה, ואז הוא מגיע לשקט נפשי אמיתי, ואז הוא משתגע. מה זאת אומרת הוא משתגע? כי האדם מצד האמת חי בגן עדן, אבל בגלל שאדם הוא משוגע, אז הוא אומר שהוא בגיהנום, הוא אומר, רע לי, רע לי, רע לי, אני רוצה יותר טוב, אני לא רוצה שיקרה לי רע, כי הוא משוגע. ואם האדם ישאל מספיק שאלות, בסופו של דבר הוא ישתגע בצורה כזאת, שהוא יחשוב שהכל טוב ושהכל אחד. וכאשר הכל אחד, אז החיים שלך טובים באמת, ואז אתה נחשב לחכם אמיתי, או גם אם אתה טיפש אמיתי, זה לא משנה, כי העיקר שטוב לך באמת. ושיהיה לכולם המשך יום של טוב אמיתי באמת.